בתקופה הזאת, שיש פחות שגרה לילדים, אין להם בית ספר, אין להם סדר יום, הם כל היום בבית, באופן טבעי גם התזונה שלהם מושפעת מזה. צריך לזכור, קודם כל, שמי שאחראי על סדר היום של הילדים זה אנחנו. אז בואו ננסה ליצור להם שגרה של אכילה. בואו נדאג לזה שתהיה ארוחת בוקר, תהיה ארוחת צהריים ותהיה ארוחת ערב. בין לבין בהחלט אפשר לשחרר. אפשר לאפשר להם קצת יותר נשנושיים, דברים שפחות מזינים אולי ופחות היינו רוצים שיוכלו בשגרה. זה בסדר גמור. בואו ננצל את התקופה הזאת לשבת ולאכול ארוחות משפחתיות, דבר שאולי לא תמיד יש לנו זמן לעשות במשך היום בשגרה. לדבר על המצב, לשפר מצב רוח, להרגיע. אפשר לגייס את הילדים להכנה של ארוחות. כמובן, בהתאם לגיל שלהם, אם זה לחתוך ירקות, לחפש מתכונים מגניבים, כל דבר שאולי בשגרה אנחנו פחות מגיעים לעשות. כולנו בתקופה מאתגרת, שוב, לקחת בחשבון שזה בסדר לשחרר, רק בואו נחשוב מה המקומות שבהם אנחנו משחררים יותר, ומה המקומות שבהם יותר חשוב לנו לאסוף. צוות הדיאטנים והדיאטניות של לאומית שירותי בריאות עומד לרשותכם במרפאות ובשיחת טלפון בכל השנה, ובעיקר בימים אלה.